שבות, it isn't like Manhattan, אז האינטרנט קרס, אז באתי מהר למכללה פה, אז אני באיזה חדר במכללת הרצוג, שאני לא יודע של מי החדר הזה, התפרצתי אליו, שמתי את המחשב, אז אם תוך כדי שיעור מישהו יגרש אותי פתאום, זה יתאים לשיעור שלנו, על גירוש ישמעאל, אבל תיקחו את זה בהבנה ובעדינות. טוב, אחרי כל ההקדמות האלה בואו נתחיל, כי אנחנו כבר באיזה איחור קל. רק let me share my screen. Right. טוב, כידוע לכולכם, הקריאה שנבחרה לראש השנה, זה בעיקר אני חושב עקדת יצחק, אבל ביום הראשון אנחנו מתחילים לקרוא את הסיפור שלפני עקדת יצחק, הסיפור של גירוש ישמעאל. עכשיו, במבט ראשון כולכם רוצים לומר, ואני חושב שבצדק רב, שיש איזה עניין להתחיל לקרוא את סיפור העקדה מלידת יצחק. כלומר, לפני גירוש ישמעאל, שם התורה מדווחת על לידת יצחק, אז קוראים על איך יצחק נולד, וגם איך ישמעאל גורש, ואחר כך מגיעים ביום השני לעקדת יצחק. ובכל זאת נדמה שבסופו של דבר יש משהו בסיפור גירוש ישמעאל, דווקא אם עוקבים אחרי ישמעאל, אחרי מה שקורה לישמעאל בסיפור, מתברר שיש משהו בסיפור הזה שמתאים באופן יוצא דופן לראש השנה, ומאוד יכול להיות שזה לא רק משהו טכני, אלא שבאמת יש עניין בראש השנה גם לשמוע על הבן הזה של אברהם, ישמעאל, ולמחרת לשמוע גם על הבן השני, על יצחק. אבל אני רוצה להיכנס אל הסיפור הזה דרך שאלה שהיא נראית במבט ראשון שאלה מאוד שולית, טכנית, לא כל כך חשובה, אבל אני אנסה לשכנע אתכם שאולי זו השאלה הכי דרמטית של הסיפור. כלומר, הכל סובב בעצם סביב הפער הקטן הזה, וגאפ. המתח הזה שבין שני הפעלים האלו, the expulsion of Ishmael, or the sending of Ishmael, אתם יודעים שבאנגלית, כאילו זה לא חוכמה, כי כל אחד מבין ישר ש-expulsion ו-sending זה משהו אחר לגמרי. בעברית המקראית זה הרבה יותר קרוב, אלו שני פעלים הרבה יותר קרובים, ולכן אני חושב רבים בכלל התעלמו מהשאלה הזו, תכף נראה מדוע, אבל אני רוצה דווקא לחזור אל הקונוטציות שיש באנגלית לפעלים האלו, שאני חושב שהפעם זה מאוד נכון, טוב, זה צודק. טוב, מה הבעיה? הבעיה שלנו היא כזאת. שרה אומרת לאברהם, כך נאמר, ותרא שרה את בן הגר המצרית אשר ילדה לאברהם מצחק, ותאמר לאברהם גרש האמה הזאת ואת בנה, כי לא יירש בין האמה הזאת עם בני עם יצחק. שרה מבקשת מאברהם לגרש. טוב, זה הפועל שהיא משתמשת בו. גרש האמה הזאת ואת בנה. אלוהים מתגלה לאברהם ואומר לו, כל אשר תאמר אליך שרה, שמע בקולה. אברהם בהתחלה הרי מסתייג, וירא הדבר מאוד בעיני אברהם על אודות בנו, אבל אלוהים מתגלה אליו ואומר לו, תעשה בדיוק מה ששרה אמרה לך לעשות. כלומר, מה אברהם אמור לעשות? הוא אמור לגרש. אבל משום מה, כשהכתוב מתאר מה עושה אברהם, פתאום הפועל משתנה. ונאמר, וישכם אברהם בבוקר, ויקח לחם וחמת מים, ויתן אל הגר שם על שכמה ואת הילד, וישלחיה. במקום שיהיה כתוב ויגרשיה, שזה מה ששרה ביקשה ממנו, במקום זה כתוב וישלחיה. עכשיו, זו השאלה שלנו. האם יש פה הבדל של ממש? האם זה דבר חשוב, העובדה שפעם אחת הכתוב משתמש בפועל גירוש, אבל כשאברהם מבצע את זה, זה משתנה לפועל שילוח, או שבעצם זה אותו דבר? טוב, האם יש הבדל בין השתיים או לא? טוב, אני רוצה רגע לומר משהו בסוגריים, אני אומר את זה, שאני רואה מדי פעם ששולחים את צ'אט, אבל תוך כדי אני לא אקרא את הדברים, בסדר? אני מציע בסוף השיעור אני אקרא את כל השאלות ואת כל ההערות, ואז אני אתייחס אליהם. אז אם מישהו רוצה משהו דחוף, פתאום מצגת נפלה, לא רואים, אז שישלח לאחראי, טוב? בסדר? אתם לא יכולים לענות לי. טוב, בסדר. תעשו עם הראש ככה.
טוב, זו השאלה. עכשיו, יש באופן כללי בפרשנות, גם הקלאסית וגם המודרנית, כמו שאמרתי, כמעט כולם רואים את זה כמילים נרדפות, ולא חושבים שיש פה הבדל של ממש. גם אלו שהעירו שאולי יש פה הבדל, בדרך כלל דיברו על הבדל רק בקונוטציות, באסוציאציות. You know what is קונוטציות in English? Connotations. כלומר, שבאמת הפועל הזה אומר אותו דבר, the same verbs. אבל המטען הרגשי, החוויה של הקורא משתנה בין שני הפעלים. דוגמה מובהקת זה מה שכתב דאוב, טוב, אתם רואים את זה לפניכם, הוא כתב, בעוד הפועל שלח מתייחס לרוב למערכת יחסים חברית, friendship, הפועל גרש הוא תמיד פעולה עוינת. טוב, תמיד זה מלווה באיזה שנאה, מלווה באיזה מתח ומאבק. ממילא מה הוא רוצה להגיד, דאוב, וגם המילטון כתב ככה, ועוד כמה חוקרים מודרניים, שבאמת אברהם מצד אחד עושה מה ששרה ביקשה, עושה מה שאלוהים ציווה אותו לעשות. כל אשר תאמר אליך שרה שמע בקולה, הוא באמת עושה את זה. אבל הכתוב רוצה לתת את התחושה שהוא עושה את זה בעל כורחו. אברהם עושה את זה לא כי הוא מזדהה עם הדבר, אלא הוא נאלץ לעשות את זה, ולכן הוא לא מגרש, אלא בכוונה הכתוב בוחר פועל עדין יותר, נעים יותר, נינוח יותר, אברהם רק משלח. טוב, וככה אפשר לחוש משהו בתודעה שמלווה את אברהם, בעודו מגרש או משלח את ישמעאל ואת הגר. טוב, זה כיוון אחד. כיוון אחר מישהו יכול להציע, כמו שאתם מבינים אני ארצה ללכת בדרך אחרת לגמרי, עוד מעט אני אסביר למה היא כמעט הפוכה, אבל לפני כן בואו רק אני רוצה להזכיר עוד כיוון אחד, ואז ללכת טוב בדרך חילופית. עוד כיוון מישהו יכול להציע, ששרה מבקשת לגרש, זה חלק מהמאבק בתוך הבית. אנחנו זוכרים עוד בפרק ט"ז, שיש קנאה ויש תחרות קצת בין שרה לבין הגר, שרה מענה את הגר אחרי שהגר מקלה בראש, יש שם איזה מתח. כך שרה מבקשת לגרש אותה מפה, אני לא רוצה לראות אותה. אבל בכוונה הכתוב משתמש בפועל וישלחיה, דווקא כדי להעמיס, להטעין, טוב, לייצג, to represent, מבעד לפועל הזה גם תוקף משפטי. זה לא רק סיפור אישי, בין אישי, אלא יש פה איזה משהו בעל משמעות משפטית. למה לחשוב את זה בכלל? כי באמת הפועל שילוח, שמשלחים מישהו, אז לפועל הזה יש משמעות משפטית בהקשרים אחרים בתורה. בראש ובראשונה גירושים. טוב, מה שבשפת חז"ל גירושים, גירוש, בשפת המקרא זה שילוחין, שילוח. כי ייקח איש אישה ובעלה, אז זה היה בדיוק פרשת שבוע. כי ייקח איש אישה ובעלה, והיה אם לא תמצא חן בעיניו כי מצא וערוות דבר, וכתב לספר כריתות ונתן בידה ושילחה מביתו. וגם בנביאים הבאתי דוגמה אחת מישעיהו, אבל אפשר להביא עוד דוגמאות רבות, הניסוח הוא תמיד שילוחים. כלומר, כשהבעל משלח את אשתו, יש לזה משמעות משפטית, יש לזה תוקף משפטי. לא רק ביחסי זוגיות, בעל ואישה, אלא גם באדון ועבד. טוב, גם שם הפועל הוא לשלח, וכי יקה, אני קורא בספר שמות, וכי יקה איש את עין עבדו, או את עין אמתו, ושיחתה לחופשי, ושיחתה לחופשי ישלחנו תחת עינו. טוב, וגם אם הוא הפילו את השן, לחופשי ישלחנו. הפועל הוא ישלחנו. כלומר, שוב ושוב אפשר לחוש שזה הפועל שמורה על התפרקות החבילה, על פרידה שיש לה תוקף משפטי. ויכול להיות שהתורה רוצה לומר לקורא, דע לך שזה שעכשיו אברהם מגרש פה את ישמעאל, זה לא רק מתח משפחתי. יש פה הכרעה משפטית פורמלית שיש לה השלכות רחבות לגבי ירושת אברהם, לגבי המשך אברהם, ויכול להיות שבילו בשביל זה התורה בחרה בפועל שילוחין ולא הסתפקה בפועל גירוש. ברשותכם אני רוצה להציע משהו אחר לגמרי. רגע. טוב, לפני משהו אחר לגמרי, רק כדי להיכנס רגע לראש המשפטי באמת, כלומר, אם באמת הפועל שילוח יש לו משמעות משפטית, אז צריך להיזכר לפחות, לא נרחיב את הדיבור בדבר הזה, כי זה עצמו זוקק שיעור בפני עצמו. אבל לפחות בואו נזכר
שבאמת הסיטואציה של המשפחה הזו, טוב, אני רוצה להזכיר לנו שאברהם ושרה לא היו להם ילדים, ולכן שרה נתנה את שפחתה לאברהם כדי שהיא תיבנה ממנה, שהבן שיוולד דרך השפחה יחשב ברמה כזו או אחרת כבן של האדון והגבירה, של אברהם ושרה. אבל לפתע פתאום שרה גם היא ילדה בן, יצחק. עכשיו, זו הסיטואציה המשפחתית המורכבת. יש פה בן מהשפחה, שבעצם כבר לא צריכים אותו. תסלחו לי על הבוטות, טוב, זה ניסוחים מאוד לא נעימים, אבל אני מקווה שאתם מבינים, אפשר להגיד את זה באופן עדין יותר, אבל כאילו מה שהוא בא למלא במשפחה, בעצם בזה כבר אין צורך, כי יצחק נולד. מה המעמד של הבן של השפחה אחרי שנולד בן לגבירה? מתברר שהשאלה הזו היא שאלה שהעסיקה הרבה בעולם הקדום. היא שאלה רווחת. כנראה זה קרה הרבה פעמים. זו תופעה מקובלת בעולם הקדום, שאישה שלא יולדת נותנת את השפחה שלה לבעלה. והנה בחוקי חמורבי נאמר בדיוק הסיפור שלנו, טוב? אם אשתו הראשונה ילדה לו בנים, וגם שפחתו ילדה לו בנים, טוב, זה בדיוק ההקשר שלנו, גם השפחה ילדה את ישמעאל, וגם שרה ילדה בן, בסדר? ובמשך ימי חייו אמר האב לבני השפחה, אתם בניי, אם האבא אימץ אותם, למרות שכבר אין בהם צורך, ובכל זאת אמר, אתם בניי, you are my children. אז הם יורשים שווה ושווה, הם בדיוק כמו שאר הבנים. אבל, טוב, סעיף 171, אבל אתם יודעים שהסעיפים האלה, חמורבי לא כתב סעיפים, אבל פשוט כל חוק בחוקי חמורבי מתחיל באותה מילה, שומה. שומה באקדית זה כמו שמה בעברית, כי, טוב, אם. וכל כי כזה, כל אם כזה מתחיל פסקה חדשה, חוק חדש. אז המספור של החוקים פה זה מספור של החוקרים. אבל באמת השומה ה-171, טוב, המילה האקדית שפותחת חוק מספר 171, ממשיך את אותה סיטואציה, וכתוב שם, אבל אם האב בחייו לא אמר לילדי האמה ילדיי, אחרי מותו ילדי האמה לא התחלקו ברכושו עם ילדי אשתו. האמה עם ילדיה יצאו לחופשי, טוב, הילדים לא יכולים להמשיך לכבוש אותם לעבדים. אבל זה רק אומר, כל מה שאני רוצה לומר, זה שאם מישהו יבוא ויטען שהתורה בכוונה אומרת פה שילוח, כדי שיהיה ברור שאברהם מגרש אותם מעל פניו עם התוקף המשפטי, עם ההד של השילוחין, אז זה באמת מתקשר עם ההיסטוריה, עם הריאליה של ההיסטוריה של אותה תקופה. אנחנו יודעים שזה עומד לדיון, שזה באמת נושא שיש מקום להתחשב בו. טוב, כל זה כאמור, שתי שיטות שדווקא אני לא רוצה ללכת בהן. אני רוצה ברשותכם לומר שיש בו משהו עוד הרבה יותר דרמטי משתי ההצעות האלה. טוב, בשביל זה אני רוצה לפתוח ולומר שאני מיד רוצה להציג את המבנה של הסיפור, טוב, כפי שיש לכם בדף המקורות, אבל לפני שנציג את המבנה של הסיפור, צריך בכנות לומר שזו שאלה גדולה, האם כל הפרק שלפנינו, כל פרק כ"א, כולו סיפור אחד, טוב, יחידה אחת, קוהרנטית, cohesive, איך אומרים? cohesive unit, I don't know, או שלפנינו שני סיפורים נפרדים. סיפור לידת יצחק בתחילת הפרק, וסיפור גירוש ישמעאל בהמשך הפרק. יש בזה מחלוקת חוקרים גדולה. טוב, אתם יודעים, מדרך הטבע פרשנים קלאסיים לא שאלו כל כך שאלות כאלו, אבל בין החוקרים המודרניים נחלקו בזה גדולי עולם. וסטרמן כתב בתקיפות גדולה על החלק השני, זהו מבנה קלאסי של סיפור, קוהרנטי ועומד לעצמו. כלומר, אין שום קשר בין שני החלקים, כך סבור וסטרמן, אבל יש גם קולות אחרים, כמו של סרנה ב-JPS, וכמו של סקינר, הוא פרש ב-ICC. שניהם אמרו, יש פה אמנם שתי תמונות, בתחילת הפרק יצחק נולד, בהמשך הפרק ישמעאל מגורש, אבל זה בעצם בלשון של סרנה, טוב, זה לא בלשון שלו, משום מה תרגמתי את סרנה לעברית, אבל אתם הייתם מבינים גם אם זה היה כתוב באנגלית. כתב סרנה שזה שתי אפיזודות שונות של סיפור אחד. אני חושב שהצדק איתו, שבאמת יש פה פרק אחד, מיד נראה שהמבנה של הפרק מעודד קריאה שכזו, אז יש פה שתי תמונות, אבל הן יוצרות בסוף סיפור אחד.
אם ככה, טוב, עכשיו תיקחו נשימה עמוקה, כי אנחנו צוללים פנימה. טוב, עכשיו אני רוצה ממש שנכנס לתוך הסיפור. מי שיש לו את דף המקורות, יכול לראות את זה בדף, אולי זה יהיה לו יותר קל. אבל בואו נתחיל לעקוב אחרי הסיפור והמבנה שלו. אני משער שכולכם שמעתם כבר פעם על דבר שנקרא מבנה חייסטי. מבנה חייסטי זה בא מהאות חי ביוונית, שזה X, כלומר שיש שני חלקים למשפט או לסיפור, שני החלקים מקבילים ביניהם, יש ביניהם הקבלה, אבל ההקבלה הזו היא הקבלה מתהפכת. כלומר, החלק הראשון מקביל לחלק האחרון בסיפור. החלק השני מקביל לחלק השני מהסוף. החלק השלישי לחלק השלישי מהסוף. טוב, וככה נוצר בסוף כמו מנורה. טוב, לא בדיוק מנורה, במנורה יש ציר מרכזי, ואז זה לא בדיוק חייסטי, מבנה קונצנטרי, אבל לנו זה לא חשוב בכלל. לכאורה, על פניו, המבנה של הסיפור שלנו הוא מבנה חייסטי. למה לטעון כך? בואו רגע נעקוב אחרי הסיפור. הסיפור פותח בלידת יצחק, כלומר בברכת השם שמתקיימת, שמתגשמת, והשם פקד את שרה כאשר אמר, ויעש השם לשרה כאשר דיבר, ותהר ותל את שרה לאברהם בן לזקוניו, טוב, אפילו קוראים לו יצחק, אברהם קורא לו יצחק ועושים לו ברית מילה, זו התמונה הראשונה בפרק, ברכת השם, יצחק נולד. התמונה השנייה מדווחת על התגובה של האמא של שרה מול לידת יצחק. ואיך שרה מגיבה? תראו כמה פעמים היא אומרת את המילה צחוק, וזה לא מקרי כמובן, כי יש פה מדרש שם סמוי ליצחק, אבל אולי גם רוצה לתקן משהו בצחוק שלה, בראשית י"ח. מי שזוכר ששם היא צחקה קצת בהיסוס, האמנם ההבטחה תתקיים, והנה עכשיו השם פקד את שרה כאשר אמר, ויעש השם את שרה כאשר דיבר, ושרה כאילו דורשת מחדש את הצחוק שלה, מתקנת אותו. ותאמר שרה, צחוק עשה לי אלוהים, כל השומע יצחק לי. ותאמר, מי מילא לאברהם, העניקה בנים שרה, כי ילדתי בן לזקוניו. אתם מכירים את המדרש הנהדר הזה על העניקה בנים שרה? זה רק מדרש, אני יודע שזה רק מדרש, טוב, אל תכעסו עליי, אבל המדרש, זה מדרש יפהפה, המדרש אומר שאף אחד לא האמין ששרה בגיל 90, 91, ילדה פתאום בן. אף אחד לא האמין. מה עשו כל השכנות? הביאו לה את התינוקות שלהם, ואמרו לה, כן, ילדת, נראה אותך מניקה, גם את הבן הזה, גם את התינוק הזה. וככה נכנסת עוד שכנה ועוד שכנה, כל אחת עם התינוק שלה, כולם מביאים בתורן את התינוק לשרה שתניק אותו, והיא מניקה את כולם. טוב, תראו איזה חז"ל תיארו פה את שרה הזקנה שחוזרת לנערות, יכולה להניק את כל השכונה. טוב, לא נגמר לה החלב, זה מין ברכת פריון שכזו, ולכן חז"ל אומרים, הניקה בנים שרה. טוב, לכן לשון רבים. טוב, אני יודע שזה רק מדרש, אבל ברור ששרה, זה מה שהיא רוצה במובן מסוים לומר, שהיא חזרה שוב לעדנה, היא חזרה שוב להיות כאחת הצעירות, זכיתי להניק ילדים. טוב, גם אם זה רק הבן שלו. טוב, בואו נמשיך לעקוב אחרי הסיפור. אחרי ההתרגשות הגדולה של האמא, התמונה הבאה מתארת את ההתרגשות הגדולה של האבא. טוב, הפעם זה אברהם מול הבן שלו, ועליו נאמר, ויגדל הילד ויגמל, ויעש אברהם משתה גדול ביום יגמל את יצחק. אברהם עושה משתה גדול, שוב זה מביע גם את השמחה שלו, גם את התודה שלו. יש משהו מאוד עמוק בזה, ששרה שמחה כבר ברגע הלידה, ואברהם צריך קודם להשתכנע שבאמת הבן הזה, טוב, אני לא יודע איך לומר את זה, בלי להסגיר את זה שאני באמת לא קילחתי את הילדים שלנו כשהם היו קטנים. כאילו לא, רק אשתי, אני לא העזתי, כשהתינוק הוא קטן, לא, אני לא יודע, אני לא רוצה לומר יותר מדי לפני שביקשתי רשות מאשתי, אבל אני מאוד מבין את הפסוק הזה. למה אברהם צריך לחכות קצת שהתינוק הזה ייראה כתינוק, ולא איזה משהו נורא שברירי, ואז הוא נכנס לתמונה. אבל גם צריך לומר בכנות, שעכשיו ברצינות, שאברהם עושה את המשתה ביום יגמל את יצחק. עכשיו צריך לדעת שבעולם הקדום, בעולם העתיק, יש תמותת תינוקות רבה מאוד.
זה ממש משהו שהיום, ברוך השם, באמת בחסד השם עלינו ובחוכמת הרופאים, זה כמעט השתחררנו, זה כמובן זה עדיין קורה, לא עלינו לצערנו הרב, אבל זה כמעט לא קורה. ובעולם הקדום יש תמותת תינוקות מאוד גדולה. ועד שהתינוק לא נגמל, עד שהוא לא הפסיק לינוק, הוא כאילו באיזה מצב סכנה ברמה כזו או אחרת. הוא בר ירך עמו, גם אחרי שהוא נולד הוא קצת ירך עמו, ובמובן כזה או אחר, טוב, סליחה שנייה, בדיוק אמרתי לכם קודם שהתפרצתי לאיזה חדר. עכשיו פה יש לך שיעור? ב5? וואי. טוב, אני תוך כדי הולך לאיזה חדר אחר פשוט, שאני מדבר תוך כדי, אתם לא תרגישו אפילו. זה משהו מיוחד, ככה זה בארץ הקודש. אנחנו לא כמו אצלכם. יש פה בלגנים. בקיצור, מה שאני אומר, אתה יכול לשבת למעלה רגע? לא, רמי, בחדר פה למעלה אפשר. יש מיזור? זה אני לא יודע. אבל, טוב, רמי, אם אתה לא מסתדר, תגיד לי. מה? אני יכול לדבר תוך כדי, אבל אני עכשיו במסדרון, במכללה, בחוץ, וכולם ישמעו אותי. בכלל אני צריך בעצם לשים מסכה. טוב, בקיצור, הנה, הגענו. טוב, עכשיו זה יותר רציני, כי אני בכיתה רשמית של המכללה, אז מעכשיו אתם צריכים להקשיב הרבה יותר ברצינות, כי אנחנו ממש בתוך כיתה. בקיצור, מאחר שיש תמותת תינוקות רבה, אברהם, כשהוא עושה את המשתה הגדול ביום יגמל את יצחק, זה בעצם ביום שיצחק נכנס הביתה. ברגע שיצחק הופך להיות בן בית. טוב, הוא חלק מהמשפחה. נזכור את זה, כי מיד נראה איך זה נוטל תפקיד בהמשך הסיפור. טוב, עכשיו התמונה הבאה בתור, הגענו כבר לדלת. כאן שרה מבקשת לגרש את ישמעאל, גרש האמה הזאת ואת בנה, אבל אברהם מגיב בהסתייגות. וירא הדבר מאוד בעיני אברהם על אודות בנו. טוב, אז אברהם לא מעוניין, לא מוכן לעשות כך. ועכשיו אנחנו עוברים לחלק השני של הסיפור. מיד תראו איך כל תמונה בחלק השני מקבילה בעצם לתמונה בחלק הראשון. אז בהתחלה אלוהים פורץ לסיפור ואומר לאברהם, אני ביחד עם שרה. ויאמר אלוהים אל אברהם, אל ירא בעיניך על הנער ועל אמתך. טוב, כמו שנאמר בדלת, וירא הדבר מאוד, פה אומר אלוהים לאברהם, אל ירא בעיניך. טוב, הוא ממש מבטל את זה. כל אשר תאמר אליך שרה, שמע בקולה. אז הנה פה, דלת אחד מגיב באופן ישיר לדלת. טוב, זה ממש תגובה ישירה, שהנה הרי אלוהים אומר, מה ששרה אמרה בדלת, אני חוזר שוב, כך באמת תעשה בדלת אחד. אז זה ברור. אבל עכשיו בואו נראה איך זה מתפתח. אברהם עכשיו ניצב מול הבן האחר שלו, מול ישמעאל. וישכם אברהם בבוקר, ויקח לחם וחמת מים, ויתן אל הגר, שם על שכמה ואת הילד, וישלחיה. אז קודם, בגימל, אברהם עמד מול יצחק, כשהוא נכנס לבית. טוב, אחרי שהוא נגמל, הוא הופך להיות בן בית, עוד ממבר, עוד חבר בתוך המשפחה, אז אברהם עשה משתה גדול. והמשתה הגדול מאפיין את השמחה הגדולה ואת התרוממות הרוח. עכשיו אברהם ניצב מול הבן האחר שלו, ואותו הוא משלח. ממש התנועה ההפוכה מאשר יגמל את יצחק, אותו הוא משלח. הוא מגרש מהבית, ואולי הביטוי הכי צורם של זה, זה שכל מה שיש זה לחם וחמת מים. מול המשתה הגדול יש פתאום לחם וחמת מים. יש פה פער גדול כמובן, בבן שנכנס הביתה, והבן שיוצא הביתה. זה ג' מול ג' אחד. אנחנו ממשיכים עוד להתרחב, הגענו עכשיו לתמונה הבאה בתור, שאני מציע לנו לכנות אותה בית אחד, בסדר? הפעם, האמא האחרת מול הבן האחר. טוב, קודם בבית, יש לאברהם שני בנים. אז קודם תוארה האמא של הבן הזה מול הבן שלה, שרה הצוחקת, ועכשיו האמא של ישמעאל מול הבן שלה, ומה שיש לה זה, ויכלו המים מן החמת, ותשלך את הילד תחת אחד השיחים,
ותלך ותשב לה מנגד הרחק אם תחווה קשת, כי אמרה אל אראה במות הילד, ותשב מנגד ותישא את קולה, ותבק. עכשיו, אם יש איזשהו פועל שמנוגד לצחוק, זה הבכי. הצחוק והבכי, אתם יודעים שמאחר שאנשים יכולים לדמוע, טוב, דמעות יכולות לרדת מהעיניים, גם בבכי כמובן, אבל גם בצחוק גדול. אז אלו באמת שני פעלים שאפילו הגוף מגיב אליהם באופן, זה משהו אבסורדי לגמרי, אבל הגוף מגיב באופן דומה, גם בצחוק וגם בבכי, לא הנפש, אבל הגוף. והנה, אמא אחת צוחקת ואמא אחת בוכה. אמא אחת צוחקת כי היא מניקה, הניקה ונמסרה. והאמא האחרת, הגר, בוכה, כי אין לה אפילו מים לתת לבן שלה. כלומר, האמא האחת יכולה להזין את הבן שלה, לכלכל אותו, לדאוג לקיומו, ולכן היא צוחקת, היא שמחה. אבל האמא השנייה נאלצת לבכות בגלל שאין לה מזון לתת, אין לה אפילו את הקיום, את צורכי הקיום הכי בסיסי. אבל איך הסיפור מסתיים? טוב, בהפתעה גדולה. הסיפור לא מסתיים במשהו דווקא כואב או עצוב, אלא פתאום אלוהים פורץ לתמונה, טוב, דרך המלאך בהתחלה, אבל אחר כך הוא ממש מלווה את הנער, והסיפור מסתיים שוב בברכת השם, הפעם לא על יצחק, אלא על ישמעאל. וישמע אלוהים את כל הנער, ויקרא מלאך אלוהים אל הגר מן השמיים, תללן תללן, ויפקח אלוהים את עיניה, ותרא באר מים, ותלך ותמלא את החמת מים, ותשק את הנער, והיא אלוהים את הנער, ויגדל. כלומר, כמו שאלוהים בהתחלה פקד את שרה, וכמו שאלוהים בהתחלה ותל את שרה לאברהם בין לזקוניו למועד אשר דיבר אותו אלוהים, ככה גם עכשיו, ויהי אלוהים את הנער האחר, השני, את ישמעאל. עכשיו אלוהים מלווה אותו עד שהוא גדל. עכשיו, ויגדל, הפועל הזה ויגדל, זה כמעט מתאים לסיפור לידה. ובמובן מסוים, אתם יודעים, הסיפור אפילו מסתיים, ותיקח לו עמו אישה מארץ מצרים. בפסקה הראשונה בפרק, כשיצחק נולד, אז כתוב שם גם שאברהם עושה לו ברית מילה. ברית מילה בהקשרים רחבים זה משהו שקשור בפריון, בהקשרים משפחתיים. בשביל זה צריך ללמוד בראשית פרק י"ז, כלומר, מה התפקיד של ברית מילה בסיפור, אבל ברית מילה קשור בעיקרו בברכת פריון. כלומר, הילד שנולד, הנה כבר עושים לו ברית מילה וכבר מסמנים את הדור הבא בתור, את הדורות שהוא עתיד להוליד. הנה, גם אצל ישמעאל, בסוף הפרק מסתיים שאימו לוקחת לו אישה. כלומר, הנה כבר מסומן פה המשפחה הבאה, שהוא, הבן הזה עתיד להקים, יש לו כבר אישה. אז בשתי התמונות האלה שפותחות, התמונה שפותחת וחותמת את הפרק, בשתיהן השם מברך את אחד הבנים של אברהם, והברכה הזו היא ברכה שגם רומזת להמשכיות, לברכת פריון. לכן במובן כזה או אחר, התמונה האחרונה, אתם רואים איך קראתי לה פה, קראתי לה לידתו המחודשת של ישמעאל. טוב, במובן מסוים אפשר לקרוא את הסיפור הזה כסיפור לידה מחודש. אתם יודעים, בלי הקונוטציות הנוצריות של המושג הזה, זה מושג שקשה לנו להשתמש בו בגלל התרבות הנוצרית, אבל באמת זה גם מוטיב ספרותי שמופיע בהרבה סיפורים. אם מישהו רוצה שישלח לי מייל אחרי השיעור, כתבתי פעם איזה מאמר שלקרוא את הסיפור הזה, את סיפור גירוש ישמעאל, על רקע סיפור סידהרתה של הרמן הסה. הסופר הגרמני, קיבל פרס נובל בזמנו, הרמן הסה, אז יש לו סיפור מאוד יפה שנקרא סידהרתה, ושם הסיפור באמת מתאר לידה מחודשת של נער שעזב את ביתו ומשפחתו, ומתברר שיש מוטיבים משותפים רבים בין שני הסיפורים האלה. לא בגלל שאני חושב שהרמן הסה ראה את הסיפור הזה של לידת ישמעאל, ולאורו הוא כתב את הסיפור שלו, אדרבה, אני חושב שהוא לא הכיר. אולי הוא הכיר, אבל אין תקשורת גלויה כזו. מה שיש זה שיש כל מיני מוטיבים משותפים בשביל לעצב סיפור שיש בו ילד שכמעט מת, אבל זוכה לחיים מחודשים. פה אלוהים הוא זה שמעניק לו שוב חיים, הוא פוקח את עיניה של הגר, ותסלחו לי על הדימוי, אבל כאילו הוא מניק את הילד דרך הבאר הזה. הוא מראה להגר את הבאר, שזה נראה כמו מקום יניקה, טוב, שהוא יכול ללכת עכשיו ולשתות מים
מהמקום הזה יש פה איזה מין תיאור מאוד עדין, אני חושב, של לידה מחודשת. עכשיו, אם אתם מוכנים שנקרא כך את הסיפור, אז בואו רגע נגיד משהו על היחס שבין שני חלקי הפרק. כלומר, במבנה חייסטי, מצד אחד יש הגבלה, מצד שני זו הגבלה מתהפכת. יש משהו בסיפור הזה ששני החלקים בו הם שווים, הם דומים, אבל גם משהו שהוא שונה לגמרי. עכשיו, השוני כמובן אין צורך אפילו לומר. הפרק הזה באמת מתאר את שני ילדי אברהם, לידת יצחק ושילוח ישמעאל. יש פה באמת שני חלקים. ותגובת ההורים ללידת יצחק, ותגובת ההורים לשילוח ישמעאל. טוב, מאחר שאברהם הוא האבא גם של יצחק וגם של ישמעאל, אברהם מופיע בשני החלקים. אבל יש להם שתי אמהות שונות, אז שרה בחלק הראשון, והגר בחלק השני, אבל העימות, הניגוד בין שני חלקי הפרק, הוא מאוד מיידי לעצם העלילה. כי זו עלילה שיש בה ילד אחד שנולד ונכנס הביתה, וילד אחר שמשולח ממנו, ילד אחר שמגורש. ואף על פי כן, התורה משווה בין השניים. היא משווה בין שני החלקים, בעיקר בגלל א' וא' אחד. כי אמנם בחלק הראשון יש צחוק ומשתה גדול, ובחלק השני יש בכי, גירוש ורק לחם וחמת מים, אבל מה שבסוף יוצר פה הגבלה בין שני חלקי הסיפור, זה שאלוהים פורץ לסיפור גם בברכת יצחק וגם בברכת ישמעאל. ולפנינו כמעט אפשר לומר שני סיפורי לידה. לידה של יצחק כמובן, לידה מבטן, ולידה של ישמעאל, לידה מכמעט מוות. ממישהו שגוסס אבל חוזר לחיים. טוב, עוד מעט נראה עד כמה זה רלוונטי לסיפור. אם אתם עדיין איתי, טוב, אז אפשר להמשיך עכשיו סוף סוף לחזור אל הנושא שלנו. רגע, אני רק רוצה בשביל לחזור לנושא שלנו, שתשימו לב היכן כתוב גירוש, היכן כתוב שילוח. אני מזכיר לנו שהבעיה שאנחנו רוצים לברר זה, האם יש הבדל של ממש בין, להגיד, לגרש את ישמעאל, לבין מה שבסוף אברהם עושה שהוא רק משלח אותו. האם יש הבדל של ממש? אז שימו לב ששרה מבקשת לגרש את ישמעאל, זה עדיין נמצא בחלק הראשון. זה בחצי הראשון של הסיפור, כלומר בחלק המוקדש ליצחק. למרות שהיא מדברת כבר על ישמעאל, אבל באמת זה צריך להופיע בחלק הראשון. כי מה אומרת שרה? שרה לא אומרת, אני שונאת את ישמעאל שילך מפה. מה שהיא אומרת זה, גרש האמה הזאת ואת בנה, כי לא יירש בין האמה הזאת עם בני, עם יצחק. שרה דואגת ליצחק. ולכן זה חייב להופיע, הדרישה של שרה לגרש את ישמעאל חייבת להופיע עוד בחלק הראשון של הסיפור, שהוא מוקדש ליצחק. יצחק נולד, יצחק הגיע הביתה, ושרה רוצה לפנות לו את המקום. שרה רוצה שהוא יהיה לבד בחדר. היא לא רוצה שהוא יהיה בחדר עם ישמעאל. אז היא אומנם מדברת על ישמעאל, אבל עיניה רואות את יצחק, היא רוצה את טובתו של יצחק. לעומת זאת, כשישמעאל מגורש, שם יצחק כבר באמת לא מוזכר בכלל, הוא לא מגורש, הוא משולח. שם אברהם ניצב, הוא משכים בבוקר, לוקח את הגר, שם את מה ששם על שכמה, ואת הילד, וישלחיה. פה לא כתוב מפני יצחק או משהו כזה. ולכן השילוח עצמו מופיע כבר בחלק השני של הסיפור, בחצי השני, שמוקדש כולו באמת לקורות ישמעאל. האם הדבר הזה יכול לבאר לנו למה שרה משתמשת בפועל גירוש, לעומת הכתוב שמתאר את אברהם שהוא משלח? אז בשביל להציע את ההצעה הזו, זה כאילו האפשרות השלישית שאני רוצה להציע לנו, זה שבאמת נדמה שיש הבדל של ממש, או אני מתלבט אם לקרוא לו הבדל של ממש, אבל הבדל בקונוטציות, אבל לא רק באסוציאציות חופשיות, אלא בעצם הקונוטציות של שני הפעלים האלו, במה שהם רוצים לומר, יש הבדל בין גירוש לשילוח. אני מדבר על שילח בבניין PL. טוב, יש כמובן לשלוח, זה ודאי משהו אחר. אבל אני מדבר על לגרש או לשלח. טוב, הרבה פעמים, הם מופיעים הרבה פעמים בצמידות, ולכן נוטים לראות אותם ביחד, כמו למשל, השם אומר למשה, לפני מכת בכורות, על פרעה, כשלחו כלה, גרש יגרש אתכם מזה. טוב, הוא גם ישלח אתכם וגם יגרש אתכם. אז הנה, אפשר לקרוא אותם ברציפות אחת, הם ודאי פעלים קרובים מאוד. אבל אפשר גם לחוש שיש הבדל בין גירוש לשילוח. וההבדל הוא
שהפועל גירוש מופיע במקומות שבהם העיקר הוא שמה שאני מגרש לא יהיה פה. לא אכפת לי איפה הוא כן יהיה. הוא יכול להיות שמה, והוא יכול להיות שמה, it isn't important at all. מה שחשוב זה שהוא לא יהיה פה. אני לא רוצה פה, ולכן אני מגרש מפה שאני לא רוצה שהוא יהיה פה. לעומת זאת, לשלח מופיע בהרבה מקומות בתנ"ך, כמו לשלוח. כלומר, אני משלח אותו כדי שיהיה שם. לא אכפת לי אם הוא יכול היה לעשות מה שהוא צריך לעשות שם, פה, הוא היה יכול להישאר פה, אבל הוא צריך להיות שם. אני רוצה שהוא יהיה ב-X, לא שהוא לא יהיה ב-Y. בגירוש בכלל לא אכפת לי איפה הוא יהיה, רק שלא יהיה ב-Y. איפה למשל אפשר לראות את זה? אז דוגמה מובהקת הדבר הזה, זה בסוף סיפור גן עדן, כמו שאתם רואים מול עיניכם, שהסילוק של האדם ואשתו מגן עדן, מופיע בפסוקים פעמיים ברציפות. פעמיים כתוב איך השם משלח אותם, הוא מגרש אותם. בהתחלה כתוב כך, ויאמר השם אלוהים, הן האדם היה כאחד ממנו לדעת טוב ורע, ועתה פן ישלח ידו ולקח גם מעץ החיים, ואכל וחי לעולם, וישלחהו השם אלוהים מגן עדן, לעבוד את האדמה אשר לוקח משם. ומיד התורה מוסיפה, ויגרש את האדם, וישכן מקדם לגן עדן את הקרובים ואת תלת החרב המתהפכת, לשמור את דרך עץ החיים. למה צריך את שתי הפעלים? יש פה שיעור עכשיו? מתי? טוב, הזהרתי אתכם, גם מפה הולכים לגרש אותי. מה, עוד 5 דקות? לא, אתה לא צריך להסתער, הכל בסדר גמור. אני פשוט, אז זה בסדר, זה כבר, הם רגילים, זה כבר פעם שנייה שאני עושה להם את זה. טוב, אני שוב נודד למקום אחר, אבל אל תדאגו, אנחנו פשוט משולחים ומגורשים ממקום למקום, ובסוף אנחנו נספיק להגיד מה שאנחנו צריכים. מה, אני עכשיו באמת אין לנו אבל זמן, אז אני תוך כדי הליכה, אז בואו נחזור לפסוקים שלנו. That's it. טוב, אני מדבר ברשותכם תוך כדי הליכה. מה ההבדל באמת בין הפועל לשלח והפועל לגרש? מתברר בפסוקים שפה. שמצד אחד, מה שהשם לא רוצה, הוא לא רוצה שהאדם ואשתו יהיו בגן שבעדן. העיקר שהם לא יהיו בגן. למה אסור שהם יהיו בגן? כי שם נמצא עץ החיים. עכשיו, בשביל שהוא לא יוכל לאכול מעץ החיים, צריך לסלק אותו מהגן, צריך לגרש אותו מהגן. עכשיו, בשביל לגרש אותו מהגן, מה שצריך לעשות זה לגרש. ויגרש את האדם, וישכן מקדם לגן עדן את הקרובים ואת תלת החרב המתהפכת, לשמור את דרך עץ החיים. כלומר, מה שפה בעיקר קורה, זה גירוש. טוב, רגע, אי אפשר להגזים, אני פותח תוך כדי דלת. זה ממש מצחיק. really funny. בקיצור, אז הוא מצד אחד, מצד שני, שימו לב לניסוח בפסוק הראשון. וישלחהו השם אלוהים מגן עדן, לעבוד את האדמה אשר לוקח משם. זה משהו אחר לגמרי. פה הניסוח הוא לא שהאדם לא יהיה פה בגן, ואשתו. גן עדן, סילוקם, יש לו 2 פנים. הוא גם משולח בשביל להגיע אל האדמה, טוב, אז הוא גם משולח, אבל הוא גם מגורש כדי להתרחק מעץ החיים. אז הוא צריך להיות מגורש מהגן. עכשיו אפשר לחזור אלינו. אתם זוכרים
שרה אמרה לאברהם, גרש האמה הזאת ואת בנה. טוב, צריך לגרש אותו. למה? כי לא יירש בין האמה הזאת עם בני עם יצחק. כל מה שמעניין את שרה זה שישמעאל לא יהיה פה, לא יהיה בבית. אז היא משתמשת בפועל גרש. אבל ברגע שאלוהים מתגלה לאברהם, הוא מגלה לו סוד גדול. הוא לא רק אומר לו, כל אשר תאמר אליך שרה שמע בקולה, הוא גם אומר לו, אני עכשיו ממשיך לקרוא את ההתגלות, כי ויצחק יקרא לך זרע, וגם את בן האמה לגוי אשימנו, כי זרעך הוא. עכשיו, זה שינוי דרמטי. זה שינוי של כל הסיפור. כי אברהם פתאום מבין שכשאלוהים אומר לו, כשאלוהים מצטרף לעמדת שרה, הוא אומר לו, תעשה מה שהיא אמרה, אבל לא רק בגלל מה שהיא אמרה, לא כי צריך לפנות מקום. אני עתיד לברך את ישמעאל במקום שאליו הוא יגיע. הוא צריך להיות במקום אחר. אני הולך לברך גם אותו. גם את בן האמה לגוי אשימנו, אני אעשה ממנו אומה. עם שלם יצא ממנו, אבל במקום אחר. וממילא אברהם באמת לא רק מגרש אותו, הוא משלח אותו. אברהם מבין שהוא צריך להיות, מחכה לו איזה ייעוד במקום אחר, וזאת תחילתה של הלידה המחודשת של ישמעאל מחוץ לבית. הוא נולד בהתחלה בבית, אבל הוא צריך להיוולד שוב מחוץ לבית. מחכה לו איזו לידה מחוץ לבית. האפיון הספרותי הנוקב של הדבר הזה, קשור שעושה הגר. אתם יודעים שכשישמעאל הולך למות, טוב, אני קורא, ויכלו המים מן החמת, ותשלך את הילד תחת אחד השיחים. ותלך ותשב לה מנגד, הרחק אם תחווה קשת, כי אמרה אל אראה במות הילד. היא מתנתקת ממנו, היא משליחה אותו תחת אחד השיחים. התמונה הזו הייתה קשה מאוד לכל מיני מתרגמים ופרשנים, טוב, ואתם יכולים לראות, אין לנו זמן, אז אני לא אתעכב עכשיו אחד, אבל אתם יכולים לראות איך כל מתרגם עידן את זה קצת, טוב? שיפוט the child, להשליך זה לא to put, להשליך זה, אתם יודעים, לזרוק, to throw, או she left the boy, או, טוב, אתם רואים, abandon זה כבר קצת יותר קרוב לאסוציאציות שבאמת הולך פה, אבל תראו, זה הכי יפה. זה בנו יעקב. בנו יעקב כותב, תראו את הניסוח שלו, הוא פשוט לא היה מסוגל. הוא לא היה מסוגל לתרגם כמו שצריך את ותשלך, אז הוא הוסיף אפילו carefully places. טוב, כאילו בעדינות, בזהירות, היא מניחה אותו בזהירות. זה תרגום רחוק מאוד של הפסוק הזה. הקושי בתמונה הזו בא לידי ביטוי גם בכל מיני ציורים. טוב, בכל מיני תמונות וציורים, שאנשים ציירו את התמונה הזו, הם לא נעתרו למה שקורה פה. בסיפור היא התרחקה מהבן, מהילד הזה. הוא נשאר לבדו. והרבה ציורים כמו אלו שאתם רואים מול עיניכם, מציירים את הגר קרוב לילד. כי באמת אני חושב שזו התגובה היותר אינטואיטיבית. ככה אנחנו מצפים אולי. אבל הגר, במר נפשה, אני חס ושלום, אני לא רוצה לשפוט אותה, אני רוצה להגיד משהו על הסיפור עוד רגע, אבל הגר במר נפשה, ותלך ותשב לה מנגד, הרחק אם תחווה קשת. עכשיו תראו, יש גם, חיים חמיאל אפילו כתב בעצם כי אם תחווה קשת, היא לא ממש הפקירה אותו, היא רוצה להיות בקרבתו, אבל זו קריאה קשה מאוד. טוב, באמת קריאה קשה, בואו, אני רוצה לסיום שנראה אחד את השני, אז בואו נפסיק, שלום לכולם. שלום, עכשיו אני רואה חלק מהפרצופים, שלום, וואו, פרצופים שלא נפגשנו שנה. טוב, עוד מעט אני אומר לכם שאני מתגעגע אליכם, אבל זה אני אגיד בסוף. הציורים האלו והתרגומים האלו שעידנו ככל הניתן את הסצנה הזו, מצד אחד אני מאוד מבין אותם. באמת זו סצנה קשה. אבל מצד שני, למה זה חשוב לסיפור? שהגר נטשה את הבן שלה, ויש פה גם קצת ביקורת עליה אולי. זה חשוב לסיפור, כי ישמעאל בסצנה אחרי סצנה, תחשבו עליו רגע, אבא שלו גירש אותו, ואימא שלו נטשה אותו. הוא נפרד מההורים הביולוגיים שלו. עד כדי כך, אתם יודעים שעל הגר, אני מקווה שאין שום פסיכולוג פה בציבור, כי הדבר הכי מסוכן הוא לנסות להגיד כל מיני תובנות פסיכולוגיות לאנשי מקצוע.
כי כל אחד הרי הוא פסיכולוג קטן כזה, נכון? אבל אני מקווה שאין פה איזה פסיכולוג או פסיכולוגית. אם יש, שתשתיקו אותם לרגע, שלא ישמעו. אני רוצה רגע לומר שהגר מתרחקת מהבן שלה, הרחק כמתחווי קשת. זה תיאור שאין כמותו, זה תיאור שאין דומה לו, אין כמו התיאור הזה בכל התנ"ך כולו. מה זה כמתחווי קשת? כלומר, כמה המרחק שחץ נורא מקשת. לא יודע כמה זה, 200 מטר, 400 מטר, אני לא יודע. אבל למה לתאר את המרחק של הגר מהבן שלה במרחק של קשת? התורה לא מדברת ככה. למה פה פתאום זה נאמר כך? והנה בסוף הסיפור, מה קורה עם ישמעאל? ויהי אלוהים את הנער ויגדל, ויהי רובה קשת. כל חייו מה שישמעאל עושה, זה יורה חיצים, ומנסה לגשר על המרחק הזה של הנטישה של אמא שלו. זה כל חייו, זה מה שהוא עושה, זה הדבר היחידי שהוא יודע לעשות. הוא רוצה להגיע לשם, הוא יודע שבמרחק הזה משהו מחכה לו, הוא לא יודע להגיד לעצמו מה. מה הדבר הזה שמחכה לו שם, במרחק הזה? אבל הוא יורה לשם חיצים, אולי הוא גם קצת אלים, תוקפני כלפי מי שמחכה שם, אבל הוא מנסה לגשר על הפער הזה, זה ממש, שוב, אם אין פה פסיכולוג, אני אגיד, זו תגובה קלאסית של חרדת נטישה. אבל אם יש לו פסיכולוג, אז אני כמובן לא אומר את זה בכלל, זה לא מתחיל בכלל, מה שאמרתי זו דרשה. כל מה שאני רוצה לומר זה שישמעאל גם הוא חווה את זה באמת כנטישה. נטישה כפולה. גם אמא שלו נוטשת אותו, אבל יש מישהו אחד שלא אוסף אותו, שלא נוטש אותו. להפך, יש מישהו אחד שאוסף אותו. אתם יודעים שאם היינו צריכים למצוא פסוק שמתאר בדיוק מה שקורה בסיפור שלנו, זה הפסוק שאנחנו אומרים עכשיו בלדוד השם אורי ואישי, כי אבי ואמי עזבוני, ואדוני יאספני. יש פה סיפור על מישהו שגם אבא שלו וגם אמא שלו נטשו אותו. בסדר, בצו השם. אברהם עשה את זה בצו אלוהי, אני לא אומר את זה כביקורת, זה מה שהיה צריך לעשות. אבל המגמה של הסיפור לומר איך אלוהים הוא זה שבא ואימץ את הילד הזה מחדש, והיא אלוהים את הנער ויגדל. זה תפקיד של הורה, ללוות את הנער עד שהוא גדל. הפעם זה אלוהים. יש פה הורה חילופי. או במילים אחרות, יש פה סיפור לידה מחודשת. נמצאנו למדים, טוב, אני אחתום בזה, אני הבטחתי לכם גם זמן לשאלות, לעבור על השאלות, אז אני רוצה לחתום במשפט הזה. באמת העוקץ של הסיפור, ממש אם צריך לאפיין את הסיפור הזה, מה התהליך הפנימי שקורה בו, זה שאברהם לא גירש את ישמעאל, אלא שילח אותו. זה מסכם בעצם את הסיפור הזה. כלומר, ישמעאל לא רק מסולק מן הבית, אלא מחכה לו ייעוד אחר, ייעוד חדש במקום אחר. והוא נפרד ממשהו אחד, אבל פניו נשואות אל הייעוד החדש, שאלוהים מזמן לו, ואלוהים הולך ללוות אותו. מהבחינה הזו אני חושב שברור לכולנו, למה גם בגלל זה מאוד מתאים לקרוא את סיפור ישמעאל בראש השנה. כלומר, היכולת של ההתחלה החדשה, היכולת להיפרד ממשהו ישן, ולהתכנס תחת כנפיו של אלוהים, להיות עם אלוהים ולגדול, במקום אחר, במקום נפשי אחר, במקום רגשי אחר, במקום רוחני אחר. היכולת הזו של להתחיל מחדש, לנטוש עבר ולהתחיל מחדש, זה באמת מאוד מתאים לראש השנה. ולו בגלל זה מתאימה הפרשה הזו, שנקרא אותה בראש השנה, ביום הראשון של ראש השנה. זהו, עד כאן דבריי. עכשיו, בואו, אני רואה שכל השאלות הן טכניות בכלל. רגע, בואו, אני עובר מהר על השאלות, רק נראה. טוב, יש פה דברים אישיים שאנשים כתבו לי, זה לא יעניין אתכם. תללן. But in the midst of sending the mother, נכון, בשילוח הקן. טוב, אז אני רוצה להגיד משהו על שילוח הקן. זו שאלה מאוד יפה, זה קטן, אני לא רואה מי שאל, אבל באמת שילוח הקן, אתם זוכרים שעברנו קודם, ששילוח זה כשהעיקר הוא שהמשולח יהיה שם, במקום אחר, ובגירוש העיקר הוא שהוא לא יהיה פה. אז לכאורה בשילוח הקן, אם כל העניין במצוות שילוח הקן, זה שהאימא לא תראה שלוקחים לה את הגוזלים, היה צריך להיות כתוב, גרש תגרש את האם. העיקר שהיא לא תראה מה שקורה פה. תלך לאיזה עץ שהיא רוצה, זה לא משנה. אבל התורה אומרת, שלח תשלח, או שלח תשלח את האם ואת הבנים תיקח לך. אבל אני באמת חושב
שהדבר הזה כשלעצמו מוכיח שהצדק עם אותם ראשונים, שפירשו שמצוות שילוח הקן לא קשור לרחמי הלוקח הביצים או האפרוחים רחמיו על האמא, אלא שמטרת המצווה היא שמין הציפור לא ייכחד. כלומר, אסור לקחת את האמא עם הילדים, אתה צריך לשלח את האמא שתבנה קן חדש באיזשהו מקום אחר, ואז תיקח את הילדים. אבל צריך לדאוג לקיום המין. ואני חושב שזו באמת ההוכחה שהם צודקים. אני חושב שהרשב"ם או אבן עזרא כך מפרשים שם, והנה באמת כתוב שלח, וכנראה זה אומר שבאמת העיקר הוא שהציפור תקנן, טוב, תעשה קן חדש במקום אחר. שרה סעד, אחרי בלותי הייתה לי עדנה, נכון, נכון. טוב, מה שקודם אמרתי את זה, ודרך אגב זה נכון. טוב, יש פה כל מיני מיילים שכתובים. תשמעו, אחרי שהשיעור ייגמר, אני לא אראה את הצ'אט, אז מי שרוצה את המאמר שאמרתי קודם, שישלח לי מייל. אני צריך לכתוב לכם את הכתובת. אתם לא חייבים, אל תרגישו עניין, אבל מי שרוצה, אני כותב פה רק את הכתובת שלי, טוב, ואז אפשר לשלוח לכתובת הזו, ואני בשמחה אשלח לכם את המאמר. הוא מאמר על גבול הדרשה, טוב, שמשווה בין סידהרתה לסיפור שלנו. טוב, איפה היינו? טוב, בסדר. רק מזכירים לי שהשיעור הולך להיגמר. בסדר. טוב. דובי גם שואל בצדק. טוב, אני רוצה רגע לומר משהו. בגלל שהזמן שלנו תם עוד דקה, ויש לכם עוד שיעור, אני לא רוצה באמת לגזול, אז אני רוצה להגיד משהו עקרוני על השילוח והגירוש הזה. שאני מרגיש את זה מאוד חזק, בעיקר באמת בהקשרי הסיפור המקראי. בהקשרי מצוות וחוקים, זו שאלה טובה. האם גם שם התורה מקפידה על זה? בסיפורים זה קורה, אני חושב שזה תמיד. תסתכלו, יונה משלח את היונה לראות הקל הוא המים. טוב, היא צריכה להיות שם, ועוד הרבה דוגמאות. בחוקים ובמצוות, באמת, זה צריכים להיות קצת יותר זהירים. שאלו אותי על טמא, זב ומצורע במדבר, פרשת נשוא, נאמר, וישלחו מן המחנה, כל צרוע וכל זב וכל טמא לנפש, וזכר עד נקבה תשלחו, ומחוץ למחנה תשלחום, שוב ושוב מופיע שם שילוח, והיינו מצפים שיהיה גירוש. אבל שם יהיה קשה מאוד לכתוב גירוש, כי זה משהו זמני. הם הולכים מחוץ למחנה לשבוע-שבועיים, והם אמורים לחזור. לקרוא לזה גירוש, אנחנו לא רוצים אותם פה, אנחנו רוצים בתקופה הזאת תהיו שם, ולא יטמעו את מחניהם, אז אתם עכשיו צריכים להיות שם. אני חושב שבגלל זה התורה בחרה בשילוח, אבל באמת זה דבר שהוא זוקק עוד דיון רחב יותר. יפה מאוד. טוב, היינו צריכים הרבה יותר זמן. עדין, שלום עדין. עדין שואל אותי בצדק רב, למה כתוב וישלחיה ולא וישלחם? סוף כל סוף, העיקר פה זה על ישמעאל, לא? למה כתוב וישלחיה? כי מוסב רק על הגר, עם כל מה שעליה, ואת הילד. טוב, הילד נספח להגר, ברור שגם הילד נשלח. אבל למה לא כתוב וישלחם? לשון רבים. ואני חושב שפה באמת זה מקום שהקריאה הפשוטה ביותר תהיה, שהכתוב רוצה, מה שאמרתי קודם, ללמד משהו על איסורי הנפש של אברהם. הוא לא, גם אחרי שאלוהים אמר לו לעשות מה ששרה אמרה, וגם אחרי שאברהם מבין שלבן הזה מחכה ייעוד במקום אחר, אחרי הכל אברהם הולך פה להיפרד מהבן שלו. אתם יודעים, עם כל הכבוד לתיאוריות ספרותיות, בסוף אבא צריך פה לגרש את הבן שלו מהבית. זה קשה מאוד, זה קשה מנסוע. ואני חושב שהתורה בכוונה בוחרת במקומות לעדן את האקט הזה, כאילו אברהם לא היה מסוגל לשלח אותו, אז הוא משלח את הגר. בסדר, ישמעאל על הכתפיים של הגר, גם ישמעאל כך משולח, אבל בסוף בכוונה אני חושב שהניסוח בורא דווקא על הגר. איי, טוב, בסדר, תשמעו. כולם פה, אתם לא רואים את זה, אבל האחראי מאיים עליי כל הזמן שהזמן שלי הולך ונגמר, שזה גם מוסר חשוב לפני ראש השנה, שהזמן הוא לא אינסופי. אז אני רק רוצה להגיד לכם שאני מצד אחד כל כך שמח לראות אתכם, יש פה הרבה פרצופים שאנחנו נפגשים כל שנה, מצד שני זה גם, דווקא עכשיו כשאני רואה אתכם זה יותר צובט לי בלב, שאנחנו לא נפגשים פנים אל פנים, ואני ממש מקווה מאוד שבעזרת השם
בשנה הבאה נוכל להיפגש בשמחה ובנחת, פנים אל פנים, בבריאות ובשלום. שתהיה לכולכם שנה טובה, כתיבה וחתימה טובה. להתראות.